אנחנו מאוד שמחים לפתוח את טורניר גומלסקי ברגל ימין עם ניצחון חשוב ויפה מול קבוצה כמו פנאתינייקוס. אני חושב שעשינו היום עוד צעד קדימה בדרך למטרה שלנו, וזה להתחבר כמה שיותר מהר לקראת הליגה והיורוליג. בפנינו שבוע מאוד עמוס וקשה וחשוב מבחינתנו, גם אחר הגמר מול הקבוצה שנצח, כנראה שזה צסקה וגביע ווינר, אז אנחנו צריכים להיות מפוקסים ולהמשיך קדימה ולהשתפר.